מוריי ורבותיי, אני קצת צרוד, אם אפשר קצת לשתוק. אולי מחילה, אם אפשר קצת משקל, קצת שקט. אנחנו רבותיי מתחילים, הקליט? עובד? טוב, אנחנו רבותיי, עכשיו הולכים ללמוד תורה אור של האדמו"ר הזקן. תורה אור של האדמו"ר הזקן על פרשת לך לך. בכבוד. הנה אברהם, של כולם? יהושע, תן בקול. הנה אברהם. הוא השכל הנעלם מכל הרעיון. אברהם. צריך לומר, מבחינת גילוי, דהיינו להיות סדר השתלשות. מה זאת אומרת? פרשה שלנו, אברהם אבינו, נקרא אברהם, נכון? והבורא מוסיף לו את האות. היי, לא יקרא שמך אברהם, כי אם אברהם יקרא שמך. אז בואו, תזכרו את זה, תזכרו בפלאפון הזה וזהו. שימו לב. עכשיו, ועבודה שלנו כלל בהלכה, בתורה, שמי שקורא לאברהם אברהם, הוא עובר בעשה. זאת אומרת, בניגוד ליעקב, שאפשר לקרוא לו ישראל או יעקב, נכון, או ישורון, אברהם אבינו, כן, לא שמו אברהם, אלא מה? אלא אברהם, נכון? עכשיו, למה רבותיי הוסיף הבורא אות ה' לאב? אברהם. שימו לב, אז מה אומרת התורה? כתוב בתורה שלמה הוסיף הבורא את האות ה' זה מקליט? זה אדיר. לא, תעשו לו זום. למה הבורא הוסיף את האות ה' לאברהם? כי אב המון גויים, אה? עכשיו, אני לא מבין. הרי לכאורה אברהם זה נשמע משהו מה? עליון. אב, מה זה אב? שימו לב. אב, ספירת החוכמה. אב, מה זה? דבר מרומם. עכשיו, זה לא רק אב, זה אב רם. וואו, כאילו, זה מה שנקרא גבוה גבוה. אז אני לא מבין. אז אתה קורא לאברהם אברהם, לכאורה, מה יש פה? ירידה. ירידה. הוא היה מה? הוא היה אב, ספירת החוכמה, רם, מה? עליון. שמה הפכת אותו? לתחתון. כן. אז מה הברכה בזה? שימו לב, אמא שלה הזו מתמודד, האדמו"ר הזקן, מה קורה בפרשה הזו לאברהם שהופך להיות מה? אברהם. יותר מזה רבותיי, מתי אברהם מקבל את האות ה'? הרי זה מצווה? הרי המילה, נכון. עכשיו, אז אני לא מבין, עד המילה קראו לו אברהם. דווקא אחרי המילה מה אתה קורא לו? אברהם, לכאור, הייתי מצפה ההפך, שהרי קראו לו, לפני המילה אברהם, ואחרי המילה מה? אברהם, לכאור, מה זה אברהם? זה משהו? אין, זו, רבותיי, כן, הסוגיה שבה עוסק האדמו"ר הזקן. שאלות. למה אברהם זה מוריד? כי אברהם זה אב המון גויים. מה זה אב המון גויים? הוא עממי, הוא יורד לעולם. ואברהם זה משהו? עליון. אב, ספירת החוכמה, רם, מה זה? בעליון, כן. ה' זה בעצם המון גויים? כן, כן, ה' ספירת הבינה. ה' זה, שימו לב, י' ספירת החוכמה. ה' ספירת הבינה. להתפשטות לרוחב ולאורך. תמיד ה' זה ירידה כלפי מטה. קדימה. הנה אברהם, אתה עושה זום לידיר? זה לא מצליח לפתוח, זה פשוט הקליט. טוב. אין מה להקליט, זה כבר מוקלט. הנה אברהם. הנה אברהם, מי מתקשר לוואטסאפ? תקשר אליו בוואטסאפ שהוא שמע את השיעור, כי הוא רוצה לשמוע שיעור. בסדר? יש לך את זה יכול? בכבוד. הנה אברהם, תקרא ישוע. הנה אברהם. אברהם הוא השכל הנהנה מכל רעיון. אברהם, צריך לומר מבחינת גילוי, דהיינו להיות סדר השתלשלות, מבחינת חכים, אבל לא בחכמה ידיעה, מבחינת ירידה ממדרגה למדרגה, עד סוף חוק. והתכלית הוא להיות גילוי מבחינת... להיות גילוי בבריאה, יצירה, עשייה. גן עדן עליון. שימו לב, ואז הרבה שימו לב, אומר האדמו"ר הזקן חידוש, אומר האדמו"ר הזקן, שימו לב, וצריך להיות בבחינת גילוי. מה הכוונה? גילוי, גילוי. להיות סדר ההשתלשלות מבחינת חכים ולא בחוכמה ידיעה. מה הכוונה? שימו לב. אז רבותיי, כן, ערב טוב להדיר. אז אומר האדמו"ר הזקן חידוש גדול, אומר האדמו"ר הזקן, כדי שאברהם
יהפוך להיות אברהם, שימו לב. עכשיו, מה רבותיי קורה לרוב האנשים שהם עליונים והם יורדים למטה? מה קורה לרובם? רובם מתמסמסים. מה הם מאבדים? את האברמיות שלהם, את מה? את העליוניות שלהם. כדי להיות אברהם, היי, מה הכוונה? להיות עליון, לרדת למטה, להיות אב המון גויים. מה להישאר? אב, רם, היי. אומר הרב, צריך להיות חכים ולא בחוכמה ידיעה. מה הכוונה? זאת אומרת, שבמערכת הספירות יש שני מסלולים. יש מסלול אחד שלאט לאט כמו שאתה יורד, מה קורה לאור האלוקי? עולה ומצמצם. ואז אם זה המדרגה, אז אם אברהם ירד למטה, מה הוא יאבד? את מעלתו, את עליונותו. כדי שהוא ירד למטה, להי. ומה יישאר? אברהם. שימו לב, זה קשה. מה זה קשה? זאת אומרת, לרדת למטה, לעזור להמון, זוגות הרבים, זה קל. אבל ללכת לזכות, לזכות הרבים, לרדת למטה, למקומות הנמוכים, ומה להישאר? אברהם. פה אומר הרב, צריך להיות אנט חכים, ולא בחוכמה ידיעה. מה הכוונה? זאת אומרת, כדי שאברהם ירד למטה, וישאר אברהם, היי, הוא צריך אברהם, לעלות לחכים ולא בחוכמה ידיעה, ורק אז לרדת למטה. יש בספירת החוכמה כאילו שתי בחינות. יש חוכמה ידיעה, שזה מה שנקרא חכם אבל אנושי. ואז חוכמה אנושית כזאת, שהיא יורדת לעולם התחתון, מה קורה לאט לאט לאט? היא מצמצמת. אבל אם אתה רוצה שהוא ירד למטה ומה יישאר? עליון. אז לפני שהוא יורד למטה, חייב מה לעשות קודם כל? לעלות עוד יותר גבוה. זאת אומרת, הבורא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך אל הארץ אשר אראך ועשך לגוי גדול. זאת אומרת, כדי שהוא ילך ממקומו, מה יעשה ויפיץ את שם השם בעולם, הוא חייב קודם כל מה להיות, רבותיי? עליון. בוא נראה את זה במילים. נכון, אבל מה החידוש של האדמו"ר הזקן? שכדי להיות מה שנקרא מפיץ, כדי להיות אב המון גויים, צריך לקנות מעלה, בוא נהפוך את זה למילים יותר, איך אומרים, מציאותיות. להיות צדיק בישיבה זה מעלה, נכון? אברהם, מה זה? משהו? עליון. ללכת לזכות הרבים... מה? צומת בינו. שימו לב. נגיד, אתה עכשיו רוצה להיות מה שנקרא הרב גרוסמן. לרד זוכות הרבים, מה? במגדל העמק. זה לא קשה. למה זה לא קשה? כי זה פשוט לא נכת היום. לא, אבל מה החוכמה? החוכמה, וזה הקושי. להיות במקומות נמוכים. ומה להישאר? רם, זה קשה. בשביל זה צריך מה לעשות, רבותיי? צריך לעלות מעל אברהם. כאילו, אברהם צריך לעלות למעלה. על ידי ברית מילה. לקנות, נקרא לזה, אנט חכים, ולא בחוכמה, ידיעה, ורק אז, אם הוא ירד למטה, מה הוא שר עדיין? אברהם, היי, אומנם הוא היי, מה קורה היי? וזה נגד תפיסה שהיא מאוד רווחת בציבור. הרבה אנשים חושבים שזיכוי הרבים זה סוג של, כן, סוג של, נקרא לזה, ירידה לעם, על חשבון מה? עצמך. כאילו, מה זה זיכוי הרבים? אנחנו רוצים לזכות את הזולת, אז מה נאבד? את עצמנו, כן? וגם אם זה יבוא במחיר של מה? של איבוד מדרגה מסוימת. לא! אומר הנורא, אין דבר כזה. שהתורה אומרת לאברהם, אסור לקרוא לו אברהם אלא אברהם, למה? כי בערך לאברהם, מה זה אברהם? יותר גדול. ואם אתה היום קורא לאברהם, אברהם, מה זה? אתה מוריד אותו, למה? כי זה שהוא אברהם בישיבה זמן עלה, אבל הוא יותר מזה, מה הוא? הוא גם בחוץ? ומה נשאר מה? ודים, זה כן, המעלה
שאברהם אבינו קונה בפרה הזאת, כן. רב חכים, זה כאילו... חכם, עליון. סוג של שם פועל אבל כאילו שהוא לא מפסיק להתחכים? כן, אנת חכים ולא בחוכמה אדם. זאת אומרת, אברהם הולך ונסוע ענג, מה הכוונה? הוא הולך ועולה, הולך ועולה. מה? חוכמה ידיעה זה כאילו... כן, חוכמה ידיעה, חוכמה מוגבלת. וכדי לזכור זאת אברהם, שעושים עוד מה הוא חייב לעלות? לעלות מדרגות. ששימו לב, עכשיו בוא נראה את זה במילים, כן, בוא נקרא, שימו לב. רגע, אבל מה זה ולא חכם? מה? ולא בחוכמה, מה זה ולא בחוכמה? יש חוכמה, נכון? אברהם, זה משהו עליון. ספירת חוכמה היא עליונה. אבל יש חכם שהוא אינסופי. מה הוא? הוא עליון בלי סוף. כדי שאברהם ירד לאברהם, הוא חייב קודם כל מה לעשות? לעלות למעלה ומה להיות? אבל זה החוכמה האינסופית הזאת, זה החכים, שזה החוכמה הידיעה. אנת חכים ולא בחוכמה הידיעה. כאילו אברהם צריך לעלות לאיזה מדרגה אינסופית, ורק אז, אחרי ברית מילה, מה הוא יכול לעשות? להיות אברהם. בואו נשימו לב, עמודה השמאלית, וזהו עניין, אתם רואים שורה שלישית, אתם רואים? תקרא יהושע, וזהו עניין. פרשה הזו. ואומר השם אל אברהם, אברהם, שיורד משתלשל, בחינת גילוי כדיות תיקון ובירור. כי עד אברהם... היה שבירת הכלים דור המבול. זאת אומרת, 21 דורות, שימו לב, מבריאת העולם עד אברהם אבינו. והעולם הולך ויורד, הולך ויורד. אדם הראשון חוטא, קין חוטא, דור אנוש חוטא, דור המבול חוטא, דור הפלגה חוטא. נכון? מה העולם? שבירת הכלים, מה המציאות? הולכת ומתרסקת. כדי שאברהם, שימו לב, יצליח מה לעשות, להרים את העולם, צריך לראות כל שמה יהיה, יותר עליון מעליון. תמשיך הלאה. ומה אברהם? מאברהם מתחיל... עולם התיקון. לך לך יציאת שם. שם ממהי. ממהי המתקן ומברך. צריך לומר, ירידה אחר ירידה מאברהם, מבחינת יסוד אבא, עד אל ארץ, מה מלכות, מה הכוונה? אברהם אבינו, הוא צריך לרדת לאיזה עולם? מציאותי, נכון? שימו לב. אשר הרעך? ראש, הרעך, והגלה אותך בעצמך, כלומר שאתה... שימו לב, אולי אברהם אבינו לכאורה הוא מבזבז את עצמו מול הקהל, נכון? הוא שר הכל מפיץ, מה הוא שר הכל? נכון? שר הכל? מזכה, לא, אתה לא מבין. כדי להישאר עליון בכזה מקום תחתון, מה זה דורש ממנו? הבאתם מה זה אדם שהוא מפיץ באמת תורה? מה זה? זה אדם שמה? לא רק אומץ, מה? זה לא רק חסד, זה גם מה? זה גם כובע, הוא כזה גבוה, שמה? שהתחתוניות, מה בכלל? לא משפיעה עליו. הבנתם? זאת אומרת, במים אחרות, הבורא לא מבקש מאברהם אבינו להיות, כן, מה שנקרא, כן, רק מפיץ. לא. הוא מבקש הרבה יותר. מה הוא רוצה מאברהם אבינו? שמצחת מה יהיה? יהיה מפיץ. על מה יישאר? ומה זה מצריך אותו? מה להיות? ממש גבוה. אבל אמרתי, וזה קשה. זה קשה. הבנתם? להיות אדם שהוא מעורה בכל העולם. הבנתם? במקום עוד הכי מה? הכי מתונפים. הכי מתונפים. ושם מה להעיר את שם השם? אבל לא להתחספס. לא... הבנתם? לרדת. מה להישאר? עליון. כמו בישיבה. מה זה מצריך? הבנתם? זה מצריך... בוא נקרא, בוא נקרא. ונה לפי זה, את משך ישוע. ונה לפי זה, היא ירידה להיות מאברהם, אברהם. העניין, מה שמתוסף לו... היי. הוא היי לאב, בזוהר. איתה. איתה גבי ועבד הלוי. ועבד הלוי הוא דעתיקה. מה זה מוהב? אומר, אדמור הזכר על פי הזוהר, כדי שאברהם אבינו יעבור להיות מאברהם לאברהם, ואמרנו שאברהם איזה ספירה הזו? חוכמה. מה הוא היה? עליון, נכון? לא, אבל זה עדיין אנושי. יש עליון, הוא אדם עליון חכם. לא, הוא חייב לעלות, אומר אדמור הזכר, משהו הרבה יותר גבוה. זה נקרא עתיקה קדישה. מה להיות? לא רק עליון, מה להיות? אלוהי. הבנתם? לכן תראו שהרבה הרבה הרבה רבנים, דווקא שהם היו מאוד מאוד עליונים, מאוד מאוד עליונים, יחלפו לגוע, באיזה מקומות?
מאוד נמוכים. למה? למה? למה הם חסינים? בדיוק, למה הם חסינים? כי הם עלו מרובד אנושי, עליון, לאיזה רובד אלוהי. זה המעלה שלהם. עכשיו אתה אומר... זהו, זה לא פשוט. לכן אתה, לעולם, לעולם, מה שקרה, אם אתה רוצה לזכות את הרבים, תמיד אתה חייב מה לעשות? לחוש. האם אתה מספיק חסין ועליון? כן? עד כדי שהמקום שלב אתה הולך, הוא לא עושה לך מה? מה זה? עכשיו שימו לב. ואומר רבי נחמן מברסלב, איפה רואים שאברהם אבינו היה כל כך קפדן בנושא הזה? כתוב בפרשה שלנו, שאומר לאשתו, מה? או, איפה ראית את זה? שמה? הוא אומר, הננה ידעתי כי הנה אישה יפה מראת. נכון? עכשיו, ואז, אמרינה, הותיית. אומר רבי נחמן מברסלב, מה קורה שם? בפשט, מה עושה אברהם? מזין את עצמו. מה אומר לה? תגידי למד. אומר רבי נחמן, נבד תראו, זה הסבר מדהים. אומר רבי נחמן, אברהם אבינו אומר לעצמו, וואלה, יפה. וואו. פתאום מדבר אליו, איך לבושה. איזה קרם שמה בשיעה. סטפן, לא סטפן. אומר אברהם לעצמו, בואנה, מה קורה לי? איפה הוא נמצא? במצרים. מה יש במצרים? מה? אומר אברהם, וואי, תראה, כנראה מה קורה לי? אני מתחיל מה? לרדת. זאת אומרת, אני טיפה מה מאבד? מיד מה? אחותי את, מה הוא עושה? בדל ממנה. למה? כי הוא מבין. למרות שאשתו זה מותר לו. מותר לו, מצווה אפילו. אבל לערכו, מה זה? כבר נמוך. מה רואה? מה רואה אברהם? שארץ המצרים, אה? משפיעה. היא משפיעה עליי. לא. אז אני עכשיו, מה מאבד? את הרום שלי. ולכן, שימו למה הוא? תראו זה עדינות. איך הוא דורש מעצמו שתי ידיים. יד אחד למטה, הבנתם? אבל יד שנייה, מה היא כל הזמן? היא לא פה, מה היא? היא מעל אברהם, וברגע שמה הוא מזהה, טיפה, דרך ההפצה והירידה לעולם, מה הוא מזהה, טיפה מה? ניואנס של מה? של חספוס, מה? פלח, מה זה חוטיית, מה? גדר. פה יש ממנה, וואו. הבאתם, כאילו, אנחנו חושבים שמה זה אברהם אבינו? אברהם אבינו זה איזה רבי עם גיטרה, שמה? שהולך, הבנתם? הולך ורוקד. יושב בכיכר החתולות, נכון? ומה? מה עם הזולה? ושר שירי נשמה? ואתם, וכולם שיבים סביבו? יכול להיות שכן, אבל מה הוא דורש מעצמו כל הזמן? זאת אומרת, שאפילו, מה שנקרא, שרח תומה? מה? זה קשה, זה לא פשוט, ואתם, זה לא... מה? זה אמת, לא רק אמת, זה אמת. הוא יגיד יותר מזה, הוא יגיד שזה ספירת הכתר, מה הכוונה? כמו שאמרת מקודם, זה כבר לא אנושי, זה מה? הוא קנה איזה מדרגה? אלוהית. זאת אומרת, הוא מגיע למקום שהוא חסין, מה קורה חסין? הבנתם? הוא מעל מה? אתה לא במקום הזה, אל תפיץ. שמעתם? אתה לא במקום הזה, אל תתאבד על הפצה. לא אומר לאדם חטא, בשביל שמה? תסגח לך, אתה רוצה באמת להפיץ? מה אתה עושה קודם כל? מה? תעלה, כן. הרב, אבל איך ההסבר הזה מסתדר עם הפשט שכתוב בתורה? למה זה מסותר? לא מדהים. הוא אמר לה, אמרי נחותי את. כן, כי הוא לא רוצה שהוא ימות. זה חסידות, זה דרש. נמשיך הלאה. תפרו את הדף, תמונק, תפרו את הדף. נעבור רבותיי, כן, לאולבים. יש לכם את זה? קדימה. אולבים זה היטב. תקרא בבקשה יהושע. ולהבין זה... עכשיו אנחנו קוראים בתורה אור, דף י"א עמודה ג' זה נקרא, כן? הספר הזה זה כמו עץ חיים, כמו הקבלה, זה בנוי 4 עמודות. זאת אומרת, אם אתה משחת רמה אתה לומד, תורה אור, איפה? אני דף י"א עמודה ג' יש, כאילו, כל דף יש לו 2 עמודים, כל עמודה 2 עמודות. אז יש דף י"א עמודה א', עמודה ב',
עמודה ג', עמודה מה עמודה? ככה גם בנוי עץ חיים. בנוי מה? הוא בנוי בעמודות. תמשיך הלאה. הוא לבין זה הייתם. לבין זה הייתם. מה? אני חושב שרק עץ חיים. תמשיך. הוא לבין זה הייתם. בשלמה. בשלמה? שימו לב. מי כתב שהוא ירד גם למטה? שלמה. מה זה 3,000 משל? תמשיך הלאה. העניין. העניין הוא כמו שאנו רואים שהחכם אף שיודע דבר בחוכמה בעצמו, אף על פי כן אינו יכול להסביר החוכמה היא לזולתו, עד שקודם שהוא מסביר צריך לקשר דעתו בחוזק ולהתיישב איך ומה שיכול להסביר ולהשתלשל למטה בדברים תחתונים, ולהלבישם במשל, דהיינו שיהיו יכול למצוא דבר החוכמה היא גם בדברים תחתונים. כי לזה צריך חכם גדול שאוכל להלביש חוכמתו גם בדברים תחתונים שלמטה... שימו לב, שלמה המחווה שלום, כתוב עליו שהוא, מה הוא עשה? 3,000 מה? משל, מה הכוונה? נגיד, שלמה המחווה שלום, יש לו איזה חוכמה עליונה, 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 משהו חומרים, חומרים, נגיד, משהו ממש גבוה. עכשיו, הוא אמור, נגיד, עכשיו ללמד את זה, לא את חבר'ה מה השיעור שלו, מה הישיבה שלו. הוא צריך ללמד את זה, נגיד, תינוק. איך אתה יודע שבאמת אדם מבין עניין דבר לעומק? שיכול להעביר אותו ליל בן ארבע. מה הכוונה? הוא כל כך תופס את העניין שהוא יכול, מה להלביש אותו? במלא משלים, במלא מה שקרה כיסויים, עד שהוא יכול להעביר אותו? לא לכם, שאם אדם באמת תופס עניין, הוא יכול להעביר אותו בישיבה, יכול להעביר אותו לכולל, יכול להעביר אותו לבית ספר, יכול להעביר אותו גם לגן ילדים. למה? כמו נגיד בשיעור, הרב אומר לך, הבנת? אתה אומר לו, כן, תסביר. למה הרבה פעמים אתה לא מצליח להסביר? כי לא הבנת, אבל לא הבנת מה? לגמרי. זאת אומרת, כדי להוציא, צריך מה לעשות? תפוס. כדי להוציא ולהלביש את זה בכיסוי, במשל, צריך מה? תפוס זה מה? אותו דבר, ככל שאני יותר יורד למטה, אני צריך לתפוס מה יותר? שמה המעלה של שלמה? חורה, מה אתה משבח אותו בזה שהוא תפס, שהוא עשה 3,000 משל? הרי משל זה ירידה כלפי. לא, וזה העניין. הבנתם? כדי שהוא ירד למטה, על כל ירידה למטה, מוכן לעלות עלייה? למעלה. הבנתם? זה כאילו מה שהוא אומר. כן, תמשיך הלאה. רק שלמה המלך... עליו השלום. זאת אומרת, שלמה המלך עליו השלום, אפילו מדרגה 3,000 מתחתיו, הצליח מה לעשות? להעביר את מה? את גודל חוכמתו. מה זה מראה רבותיי? נחדור לכם, אם נגיד אדם מלמד, הוא מסוגל ללמד רק אנשים עליונים, זה אומר שהוא לא כזה חכם. אם אתה מעביר שיעור, והתורה שלו היא נתפסת רק מה? רק אנשים כמוהו, הבנתם? זה אומר שהוא לא בשיא החוכמה. כי מה המעלה של שלמה המלך? שהוא החכם מכל אדם. מתנשאים לאיפה הוא יורד? ל3,000 משל. הבנתם? 3,000 מדרגות מה? למטה. זה גדולתו. וזה מראה גם על עליונותו. זה משיך הלאה? כן. ואז יכול להיות התגלות בינה, אבל מחוכמה עצמה אין יכול לרד להשתלשל ממנה בחינת בינה, רק שורש בינה. התגלותה היא התגלות עתיקה. בספירות, שימו לב, הנזר הזה של הספירות, כן? הוא כל מיני רץ, קבלה, חזות, פסיכולוגיה, כן? זה כזה השיטה שלו, כן? בספירות, כדי שתהיה ירידה, מה שנקרא, לבינה, לא מספיק חוכמה, צריך מה שנקרא קטר, כן? זה אברהם אבינו, הוא בחוכמה, אברהם. כדי שהוא יורד למטה, איפה הוא צריך לעלות? לקטר, למעלה, שלמה המלך עליו השלום, כדי שהוא ירד 3,000 משל, חייב קודם כל מה לעשות, לעלות ל-3,000 קומות, וזה מעלתו, תמשיך הלאה, כן? הבינה. אורך ורוחב מבחינת יוד, מה מבחינת נקודה, הוא על ידי גילוי בחינת עליונה יותר, מבחינת עתיק, מבחינת קוצו של יוד, של ידי זה מתפתח. ששימו לב, עכשיו זה גם מופיע בשם הוויה. שם הוויה בנוי מארבע אותיות, י, ק, ו, ק, נכון? עכשיו שימו לב, י איזה ספירה זו?
חוכמה. מה זה? זה רעיון. פלש. מה? וואו. מה? אתם מגיעים לזה? וואו. מה זה כמו? מה כמו? יוד. מה? ניצוץ. מה זה היי? זה גרמה. אני מסביר לך את הרעיון שיש לי. מה אני? אני מה אני? פותח את הרעיון. אני מה אני? מסביר את הרעיון. אומר הרב, לא הבנת. כדי לעבור מהיוד להיי לא מספיק. מה יש על היוד? קוץ. מה זה הקוץ הזו? מה זה? זה כתר. כדי שיהיה מעבר מהיוד להיי, צריך מה להשתמש במה? בקוץ. במילים שלנו, כדי לרדת למטה, צריך מה לעשות קודם כל לעלות למעלה. לכן נראה לכם, מה? אנשים בישיבה, הרבה אנשים בצבא הם אומרים שהם יורדים. זה לא טוב, מה זה מראה? אתה רוצה לא לרדת, קודם כל מה אתה עושה? תעלה. הבנתם? זאת אומרת, צריך להגיע למצב שמה אתה? הבנתם? שימו לב, ולמה רבותי אבותינו הם אבותינו? למה? כי מה המעלה שלהם? שהם חיים באיזה עולם? מאוד תחתון, ממש תחתון. סוסים, פרות. מה? מה הם עשו כל היום? מה? עבדים, פלגשים, נשים, נכון? עולם ממש תחתון, לא? ובכזה עולם, מה הם חיים באיזה עולם? כל כך, זה קשה, זה מאוד קשה, מאוד קשה. הרבה יותר קל, רבותיי, זה מה להיות? זה להיות באיזה מקום? מה? מקום פרוש. זה אברהם, זה לא אברהם. מה זה? זה אב? רם. אתה, אם אתה רוצה מה שקרה להיות אברהם, אז תעלה בישיבה מאברהם, מה? תעלה מספירת החוכמה לזה, ספירת הכתר. כן. מה? או, אז מה שהוא אומר בהמשך, אומר שלמה התורה לא ציינה את כל מי שהם אלו החזירו בתשובה? הוא אומר בדיוק, כי בפרשה הזו אחרי ברית מילה שהוא מתפשט מקליפת נוגה, אני אסביר מה הכוונה, אז הוא מוריד לעולם את אור הכתר עד היום, אומר אדמור הזקן, אברהם, הוא לא היה אברהם, מה הוא היה? אברהם, רק ספירת החוכמה, אנושי. אומנם עליון, אבל מה זה? אנושי. זה לא אלוהי, מה זה? זה אנושי. ולכן, למה התורה לא מזכירה שהוא גייר אנשים והיא גייר אנשים? כי אולי הוא גייר אותם באיזה רובד? אנושי. אנושי, שכלי. מה הכוונה? הוא בא לאנשים ונתן להם שכל אנושי, מה? עליון. אז אולי זה עליון, ועדיין מה זה? זה אנושי, זה לא אלוהי. ומה התורה רוצה שיהיה בעולם? התורה רוצה שיהיה בעולם איזה רובד יותר גבוה, איזה רובד אלוהי. לכן, אומר אדמור הזקן, זו הסיבה שהתורה לא מתארת לנו את כל מה שעשה, מה שעשו אברהם ושרי, מה? עד הפרשה הזו. כי זה לא אלוהי, זה לא ספירת הכתר, זה רק אברהם, זה לא אברהם. בסדר? יפה. אז שימו לב, וידי להבין. עכשיו שימו לב, הוא יבוא את זה גם ל... תשתית, מה שקרה לחיים, דיקה, והנה להבין, פסקה הבאה. והנה להבין זה בעבודה. בעבודה, מה הכוונה בעבודה? עוד השם. כן. הם אמרו נופלות חוכמה של מעלה. תורה. שהתורה היא בדברים גשמיים, היא מבחינת חכים, ולא בחוכמה ידיעה. כן, זה מולי, מה הכוונה? גם מצוות. למה העבודה היא תורה בטלה למצוות? נכון? אתה לומד תורה, יש לך מצווה עוברת. מה אתה חייב לעשות? להפסיק ללמוד תורה. למה? מה העניין? מה העניין? שוב אותו העניין, מה אותו העניין? שכדי לגלות רובד עליון באיזה עולם תחתון, צריך לעלות, כן? מעל הרובד העליון, לגלל איזה רובד? אלוהי, אינסופי. כי הנה, תקרא. כי הנה חוכמה עליונה אין לה השגה. ודווקא בהתלבשותו בדברים גשמיים, שזה בלקחת האתבור. אז דרך משל. דרך משל, מאחר שהחוכמה מלובשת בו, הרי זה כאילו אוחז בחוכמה עליונה. והנה. והנה המשכת חוכמה עליונה בדברים גשמיים, או על ידי אור הכתר. אור הכתר, שימו לב. אתה לומד תורה, איזה ספירה זו? חוכמה. התורה היא חוכמתו של הבורא. אבל כשאתה עובר לרובד גשמי, למצווה, תפילין, נכון? אתרוג, נכון? אתה בונה סוכה או לא? זה לא ביטול תורה? טיפש. זה לא ביטול תורה, זה הרבה יותר גבוה מהתורה. למה? כי התורה מה זה? חוכמה. והמצווה מה זה? זה אור הכתר, זה אלוהי. נכון? מה אתם רואים?
שכדי לקחת משהו עליון ולהפוך אותו לתחתון, צריך קודם כל מה לעשות? לעלות איזה עובד יותר גבוה, אלוהי. לכן התלמוד מתבטל מול המול מה זה? הבנתם? בסדר? תמשיך הלאה. כי אורה הייתה, זאת אומרת, התורה מה זה, זה ספירה הזו הרבותיי? חוכמה, שהרי התורה מה היא חוכמתו, שיהיה לבורא, הלאה. מבחינת גילוי, אבל מתורה, הוא למעלה שחייב מצוות דור הייתה, וזה דרבנה נהיית, הרח עמודי אור. שימו לב, המצוות, כמה יש לנו מצוות הרבותיי? יש לנו כתר מצוות, תרי"ג מצוות, 613, ועוד שבע מצוות דרבנן, כמה זה ביחד? 620. בגמטריה, תף, רש, חף, תרח, כתר, נכון? אז המצוות מאיפה אין איזה ספירה? כתר. לכן, כשאתה לומד תורה, גם אם אתה עכשיו לומד את שקרה דברים מאוד עליונים, ויש לך מצווה עוברת, מה אתה עושה? אתה מפסיק. למה? כי אור אלוקי, רק הוא יכול לרדת לאיזה עולם. שימו לב, פרשה הבאה. אברהם אבינו רבותיי מקבל נבואה, וירא אליו השם ולעונן ממרא. מה באים? שלושה מלאכים. אומרת, הגמרא גדולה, הכנסת אורחים, מהקבלת פני, אתה שואל, אתה עכשיו מקבל נבואה. פתאום מגיע איזה עבדאללה, אומר לי, אומר לך מה? אומר לך בערבית, אומר לך, כן, מבקש לך, כן, אני רוצה לשתות מים, כן. אומר לך, אינשאללה, מה, אתה יודע לי מה? מה אתה עושה? אתה עוזב את הנבואה, מה עושה אברהם אבינו? הוא באמצע מגלו נבואה. הקבלת פני, מגיעים אליו שלושה ערבים שהיו עובדים לאבק שברגליהם. נכון? מה ההיגיון שאברהם אבינו עוצר את מראה הנבואה? ואיך מה לעשות, מה להקביל? פני אורחים. מה אתם אומרים רבותיי? טענו אתם. קודם כל, זה קל או קשה? מה? מה זה? זה קשה מאוד, לא? אתה חושב, אתה עכשיו שומע ככה, זה שיעור ככה, מה שקרה עם משה רבנו. כן, משה רבנו, לומד איתך חברותה. מה? פתאום דפיקות בדלת. כן? או פתאום, החיין שלך כל כמה שירותים, תנגב לי. מה? נכון? זה קשה, אה? אז למה הוא עושה את זה? כי כמה שהוא יקבל מראה נבואה, מה זה רבותיי? ספירת חוכמה. זה אור אלוקי ברעיון. שהאור אלוקי בא למצווה, מה הוא כבר? הוא לא רעיון, מה הוא? הוא דבר השם ממש. הבנתם? זה מעלתו של, הבנתם? זה מעלתו של אברהם. לא כמו שחושבים. אתם חושבים שאברהם מבין, הוא מה היה? היה רב כזה היפי, כן. ואני הולך להפיץ, להפיץ תורה בצמתים. ואתם, חלק פליירים, מה? לא, רבותיי, הוא היה בצמתים, אבל הוא כל לילה, מה דאג להיות? להיות עליון, עליון. זה קשה, זה ממש קשה. ואתם, זאת אומרת, אדם שבאמת רוצה זוכות הרבים, זה דורש שיבנו מה להיות כל הזמן, מה? לא ברובד החוכמה, אלא ברובד ספירת הקדר. ולכן אמרנו שכאשר הוא מרגיש שלרגע הוא ירד, שהוא ראה שהיא יפה, נכון? מה הוא עשה? פרש ממנה, שמר על עצמו. תמשיך הלאה. הלאה. מבחינת גילוי, אבל מתורה הוא למעלה שתרג מצוות דאורייתא, זין דרבנן, נעים תרח, עמודי אור, והוא מערכים לבנונית. שימו לב, עכשיו רבותיי, אנחנו גם מה שקרה, נמשיך הלאה בקטע שלכם. מה עושה אברהם אבינו לפני שהוא נקרא אברהם? עושה ברית מילה. למה דווקא ברית מילה? למה בזכות ברית מילה הוא יכול להיקרא אברהם? מה? זה המלכות. או, אז בוא נראה. אומר אדמור הזקן דבר מדהים. אומר אדמור הזקן שברית מילה, הרי העורלה היא חלק מהגוף או לא חלק מהגוף? מה זה הרבה עורלה? כיסוי. כיסוי. עכשיו, מה זה? תומה? עורלה זה דבר תמה? איך זה דבר תמה? חלק מהגוף שלך, איך זה דבר תמה? צריך להוציא אותו ממך. רגע, אבל זה טומאה. הרי אתה נולדת עם עורלה, לא?
נכון? עורלה היא חלק מהגוף, נכון? הנה, אבל עובדה שהאדם הראשון שנולד שם, אבל אתה לא מהו נולדת. אז מה הבורא? הבורא פרה אותך פגום? כן. כן? כן, אני צריך לשנות את זה. איך אפשר להגיד שהבורא פרה אותך פגום? סתם שאלה שלה. סתם שאלה רבותיי. למה באמת, כן, זה דבר פגום. הרי מה זה עורלה? מה ההבדל בין עורלה? סתם שאלה. מה ההבדל בין עורלה? לבין, נגיד, חצ'קון. מה זה עורלה? עורלה זה עור, כן, כמו קליפה, על מה? על איבר המין, מה תמה בזה? אומר אדמור הזקן, עורלה היא לא קליפה טמאה, היא נקראת קליפת נוגה. רק הנוגה היא לא טוב ולא רע, מה היא? קליפה, מה זה? מה? כיסוי. מה? זה לא מה שנקרא עבירה, מה זה? אז למה? אז למה אדם צריך שנקרא להוריד את קליפת נוגה, את העורלה, למה אברהם אבינו, כדי להוריד, כדי לקרוא אברהם, הוא צריך להוריד? אומר אדמור הזקן, זה העניין. כי אם אדם מתיר לעצמו קליפת נוגה, מה הכוונה? חיים רגילים, נורמליים. מה? פרווה. מה? הוא אוהב לאכול, מה שנקרא, סטייק אנטריקוט. הרמפות, מה? הוא נהנה, מה שנקרא, מה? חורים. נהנה, ככה מה שקרה, אוהב את ה... מה? את נאות העולם. מה? את ה... אוהב את השומן שיורד מהבשר, מדהים. מותר או אסור? מותר? מותר! מה? קשר או לא קשר? קשר! הוא מתענג על זה. אז הוא לא יכול להיות אברהם. מה הכוונה? זאת אומרת, שבשום מקום הוא עדיין מה? הוא עדיין אחוז, ממה? בעולם הזה. אז נכון שזה ביתר, אבל זה אומר שיש לו סוג של, מדהים, יחס וצורך וחולשה מול איזה עולם נמוך. אדם כזה, הנגישות שלו לעולם התאוות, מה הוא? הוא זמין. למה הוא זמין? מה? הוא לא מותק מזה. מה? אמנם הוא נמצא ביתר, אבל מה הוא? אבל הוא נמצא בעולם הזה, נכון? אומר הבורא לאברהם, אתה רוצה להיות אברהם? תעלה למעלה, איך? תעשה ברית מילה. קחת קליפת נוגה, מה תעשה לה? תבדול ממנה. ורק אז תצליח לרדת למטה, בלי מה בלי? להתלכלך. כן, למה הדבר דומה? זה כמו פעם מישהו אמר לי, כן, מישהו אמר לי שהבבא סאלי היה עושה הרבה הילולות עם הרבה הרבה בשר. אז מה עניתי לו? מה? אמרתי לו, בטח, אם תעשה שבוע צום, כן, ולא יהיה לך יחס בכלל למה? לבשר, תאמין לי שתוכל לאכול בשר, מה לשם? הוא היה מספרת על רבי אלעזר ורבי שמעון, הבן של רשב"י. הוא היה רבותי שמן, שמן. גמרא אומרת שהוא היה אוכל בשר והכרס שלו, גמרא אומרת שאם היו מה? מה, שלומי, מה גמרא אומרת? לא, אני שמעתי שאם הוא היה עומד, הוא ועוד חכם אחר, כן? ועדר של פרות... גמרא אומרת, הוא היה כזה שמן, שאם הוא ועוד אחד כמו היום, אחד מול השני, אז עדר של פרות הוא היה מתחת. גמרא מספרת, מסכת בבא מציעא, שפעם אחת, הוא היה שמן, זה שמן. או, עכשיו, אז אשתו גם שלה מה הקטע. ואשתו לא אהבה את זה. אשתו אמרה לו, עד מתי אתה מחלה את ממונו של אבא שלי? כי אני כל אדם שחמר אז עד מנקלות לך. ואז ילכה לרשבי. אמר לה רשבי, תקשיבי, הוא לא אכל במערה 13 שנה. את חושבת שהוא אוכל בשר לתאווה? מה הכוונה? מה הכוונה? שאתה תאכל בשר, ועוד בשר, ועוד בשר, ועוד בשר. מה זה ברשימה יש לך? תאווה. אבל תאמין לי, שאם לא תאכל בשר 13 שנה, אז תסכימו, תשמע קרה ליחס שלך לתאווה. הוא נעלם. תעלית מעל זה. ואז אתה יכול לחזור לזה באיזה צורה?
מתוקנת. ככה אומר רבי נחמן, זה מטרת התענית. מטרת התענית היא לא הצום. מה? כי הוא אכל, הוא אכל לשם שמיים. יש לא שעשב למה. אבל האכילה שלו... מה? יש סיבה למה, אבל זה לא העניין. אבל מה הנקודה? הנקודה שכאשר אתה בדל מהמותר, נכון? אז אין חשש שתחזור אליו באיזו צורה מקולקלת. עוד דוגמה, נגיד אדם עושה תענית, מה המטרה? אומר רבי נחמן, מה פתאום? המטרה היא לא עצום. מה המטרה? שתחזור לאכילה באיזו צורה. למה? שאתה בדל מדבר, אתה יכול לחזור אליו באיזו צורה שלמה. אומר הבורא לאברהם, אתה רוצה להיות אברהם? אתה רוצה לרדת מה? למטה? תעלה למעלה. תבדול מקליפת נוגה. תעשה ברית מילה. זה לא עורלה תמאה. זה עורלה קשרה. מה זה בעצם? חלק מהגוף. זה דברים שמיים. קליפה, אבל נוגה, ניטרלית. כמו לאכול בשר שמן, ואתם, קומה, ואתם, כמו, כן, ליהנות בקשרות, מה? מעולם הזה, זה מותר, מותר או אסור? מותר. אבל תסכימו איתי שאדם שנהנה ככה לגלגל לגלידה ככה, ככה על הלשון, נכון? וזה מדבר אליו כל ה... מה? כל ה... איך אומרים ה... כן, כל הדברים האלה. אז תסכימו איתי שכיוון שיש לו יחס לעולם הזה, אתה לא יכול להגיד שלא מדגדג לו דברי איסור. למה זה מדגדג לו? מה? כי הוא נמצא, מה? הוא נמצא בתחום הזה, אולי בקשרות, אבל מה? אבל יש לו תאווה. וכיוון שיש לו תאווה, אמנם הוא תאווה תתר, אבל מה זו? תאווה. ותאווה היא לא, מה שנקרא, נעצרת בגבול של המותר והאסור. אתה רוצה שהוא באמת יוכל ללרד במקומות שיש תאוות איסור וזה לא ידבר אליו בכלל? אז לא מספיק שישאר באיזה עולם של מותר. הוא צריך לעשות ברית מילה, לחתוך את העורלה, להתנתק אפילו מדברים מה? ניטרלים. ואז הוא יוכל באמת לרדת לזה מקומות? במילים אחרות, שוב, אותה תפיסה. הבורא מבקש מאברהם להיות מה? להיות אברהם? אבל קודם כל מה לעשות? לעלות למעלה, לכתר, על ידי בדילה מספירת, כן, מקליפת נוגה. זה קשה, רבותיי, הבנתם מה הכוונה? זה קשה. לכן צריך לעשות כמה שנים בישיבה. כן, לכן באמת סיבות למה? לכן אדם צריך מה לעשות? אדם באמת צריך מה שקרה. אם אדם רוצה באמת לזכות הרמים, הוא צריך להגיע למצב נקרא לזה, ההבלים שיש בחוץ, כל ה... כן, כל התאוות של העולם הזה, זה בכלל לא מדבר אליו, מה כלל לא מדבר אליו? כאילו, לא, אין לו... כאילו, הוא נמצא בעולם הזה, והוא חי עם אשתו, והוא אוכל ושותה, אבל הוא לא, מה לו מזה? זה לא מה שיקרה, אנחנו אומרים, כאילו, מה? זה לא כל החיים שלו, זה לא, הבנתם, זה לא, זה כמו שפעם אחת הלכנו לחתונה, הלכנו לחתונה בישיבה, ואז תמיד אחד אמר לי, כן, הייתה חתונה ברחובות, והיה שם הרבה הרבה בשר. זה היה רק, הבחור בישיבה אמר לי, הרב, הלילה, מה אנחנו? מה זה? הוא אמר לי, מפרקים, מה? הבנתם? אז אני אמרתי לו, תקשיב, אמרתי לו, מותר ליהנות בעולם הזה, זה טוב ליהנות בעולם הזה, אבל אסור להפוך את זה למה? לחולשה. מה כאן חולשה? כאילו מה? דוגמה, לנסוע על רכב יוקרתי, זה טוב או רע? לא טוב. זה קליפת מה? נוגה. פעם נסעתי איתו, ואז הוא עושה לי ככה. כאילו מה? היה בחוץ וולבו, V6 כזה הרוב, ג'יפ וולבו. אני מסתכל, אני מסתכל. אז הוא אומר לי, אתה רואה? אני רואה. הוא אומר לי, ו... תראו, יפה, מה? הוא אומר לי, יפה, מה? עכשיו, זה טוב לנסוע על כזה אוטו או רע? מה? תשובה. אם תיסע שנה שלמה על טוסטוס,
ותאבד את היחס, מה? לא לך הבדל. עשה בכזה אוטו, נהדר. עשה בטוסטוס, גם נהדר. הבאתם מה הכוונה? זאת אומרת, אתה מגיע למצב, שמה אתה בעצם? אתה יכול לגוע בזה, אבל מה אתה? אתה מעל זה. זה לא משפיע עליך. זה רבותיי, ורק אז תוכל מה לעשות? פעם אחת דיברתי עם הרב שהוא מזכה את הרבים, אז אמרתי, זה לא פשוט, זה כל דבר, אמרתי לו, למה? הוא אמר, לפעמים אני נוסע לחוגי בית בסביון. הוא אמר לי, תאמין לי, המלונה של הכלב שווה יותר מהבית שלי. הוא אומר לי, ויש אברכים שזה קורע אותם. מה קרה קורע אותם? כאילו, הכלב מקבל תנאים, הבנתם? שאין לו לשלוב את הילדים שלו. הוא אומר, זה קשה להם. לא פשוט. זה הוריד אותם, מה זה יוריד אותם? הם לא מעל זה, מה הם? אחד מהדברים, רבותיי, שאמרו בשבחו של הרב מרדכי אליהו, הייתה הנקודה הזאת. הוא היה בכל העולם, ומעל העולם, ותח, זה קשה, הבנתם? אני זוכר שהייתי בבחור בכיתה י' א', אני הייתי גר מולו. הפנימיה שלי, איפה שלמדתי, במרכז הרב, היא הייתה בשבט סיירים, הייתה מול הכנסת שלו. הוא היה נוסע על סוברית, מה זה סוברית? סוברית זה אוטו מעפן שהיה פעם, הוציא אותו מהשוק. עכשיו, הייתה לו וולבו, כאילו, תגידו היום, ביואיק, מה שנקרא, חדשה. איך נסע לבית כנסת? מסוברית, למה? שלא יקנה לחץ, שלא יקנה מה? יחס, מה הכוונה? זאת אומרת, שהוא יוכל לנסוע במפואר, אבל בלי מה? מה אני? אני אברהם, אני אברהם, מה אני? אני מה זה? פעם אחת מישהו נתן לו צ'ק, זה שמעתי מהבנם שהיה איתו, הרב זעפרני, הרב זעפרני. אמר, אני הייתי איתו בחוץ לארץ במקסיקו, הוא החזיר, היה שם ילד שלי, בן מיליארדר, שרצה להתחתן עם נוצרייה. והמיליארדר ביקש מהרב אליהו שהיה בארץ, שידבר איתו. הגיע אליו, נכנס איתו לחדר, דיבר איתו, אחרי שעתיים יצא בוכה, עזב אותה. אמר לי, הרב זעפרני, אני ראיתי איך הוא כותב לו צ'ק של 1,000,000 שקל. אמר לו, זה מתנה ממני בשבילך. 1,000,000 שקל, מה? והרב לוקח את הצ'ק וקרא אותו. המיליונר התחיל לבכות. אמר, למה? אני רוצה את הכסף, מה אכפת לך? אני, לי יש. יש גם לך יהיה. לקח את הצ'ק, מה? ואז הרב זעפרני אמר לו, למה קטת את הצ'ק? אתה לא רוצה? אין מה, מה? תרום אותו. לא, מה? אמר לו הרב מרדכי אליהו, זה תשוקה לכסף, מה הכוונה? זאת אומרת, כבר מה אתה קונה פה? יחס למה? אמנם ביתר, אבל כבר מה זה? יחס, ככה אי אפשר משקר לפרסם את שם השם בעולם. כי כבר מה יש לך? מה יש לך? מה? נגיעה. אתה רוצה להיות אברהם? וואה, וואה, וואה. לא מסביר להיות אברהם. צריך לפעול לעלות? מעל קליפת נוגה, מעל עורלה, מעל אפילו תאבות מה? היתר. תאמין לי שאם זה שם, זה לא יעלון אותך אם זה ביואיק או מה? או קורקינט. וגם זה על ביואיק, מה לא יהיה לך מזה? מה? לא, בסדר, כאילו מה? מדהים. יגישו לך מסמחים או מה? או ברווז ומולה בצימוקים? זה לא משנה. לחמניה, ברווז בצימוקים, הבנתם? אבל בשביל לקנות כזה, כן, בשביל לרדת לכזה מקום, צריך קודם כל מה לעשות. וזה רבותיי, מה שנקרא גדולתו של אברהם אבינו. עליונותו, מה? היא התשתית מה ליכולת ירידתו כלפי מטה. זה אברהם אבינו, כן. כן, בדיוק, מה שאומר, ספרת הכתר. לעלות מחוכמה לכתר, בדיוק. האמת, בדיוק מה שאמרת. מה? זה בעצם החוכמה של הקדוש ברוך הוא, זה לא חוכמה שניתנת לאדם. יש חוכמה שמה היא בעצם? חוכמה אנושית, נכון? ויש חוכמה שהיא אלוהית.
וזה הדרך שם אברהם אבינו. מה להיות? להיות אלוהים. כן, אתה צודק, כן. קליפת נוגה זה קליפה, אבל שהיא מותרת. מה? למה נוגה? מה זה נוגה? נוגה זה לא משהו שחוסם את האור. כן. כמו מה שקרה, כן. צבע, איך אומרים, שקוף. זה לא חוסם את האור. אבל מה זה? מערפל אותו. זה מערפל אותו. מה? אז יש קליפה, ומה היא? היא מותרת. אבל היא כבר מקנה לך יחס, מה? לעולם שקורה שבו טוב ורע. ואם אתה רוצה לפרסם את שם השם בעולם במקומות נמוכים, אתה צריך לקלוט עליונות אפילו מעל קליפת מה? קליפת נוגה. הבנת? לכן שימו לב, וזה נסיים. יש כאן כהנים? אורל. מה היה רבותיי עושה? מה היה רבותיי עושה הכהן בית המקדש? מה היה אוכל? בשר. מה עשה שנה שלמה עד שהוא הגיע לשם? מה הוא עשה? למה היו עובדים רק שבועיים בשנה? כל השנה הוא מתעלה? כדי שהוא יוכל בשבועיים האלה לרדת למטה, לאכול, אבל לא לרדת. למה? כי אם הוא יאכל ויאכל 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 ויאכל. מה יקרה לאט לאט? ירד. אז כל השנה, מה הוא עושה? הוא מתכונן לשבועיים האלה. הוא עולה ועולה, עולה ומתעלה, כן. למה אומרים שהכהנים הם קצת שמנים? מה? למה אומרים שהכהנים הם קצת שמנים? לא, הם אכלו, זה חידוש. זה חידוש. למרות שאתה אוכל ומשמין, אבל מה אתה בנפש? זה חידוש, הפוך. זה לא שאלה, זה ראייה. מה קנה ראייה? לא, אבל לא אוכלו בשר, בשר, זה כאילו מה שקרה בבית המקדש, שהיו אוכלים מה? בשר, בשר, זה כאילו עבודה. עבודה של מה? של בשר. למדו הרבה? לא, לא. הם לא עשו ספורט. הם כנראה ישבו הרבה, למדו הרבה. ברוך, אדם, אמן ואמן.